עכשיו לסיפור מדהים ובמרכזו סתימת פיות או לפחות ניסיון כזה, אי אפשר להגדיר את זה אחרת. דוקטור רני זובידה, צופי הערוץ הזה מכירים אותו היטב. דוקטור זובידה הוא מומחה במדע המדינה, חוקר מוערך של סוגיות חברתיות, הוא מרבה להתבטא בעניינים חברתיים, צדק חברתי, אפליה עדתית. והנה מה שכותב עליו חבר הכנסת איתן ברושי במכתב ליושבת ראש הוועד המנהל במכללה האקדמית עמק יזרעאל, שם משמש זובידה כראש החוג למדע המדינה. אני מוצא לנכון להביא לידיעתך כי דוקטור זובידה נוהג להתבטא באופן קשה, מסית ומשולל כל יסוד כלפי אנשי ההתיישבות והמרחב הכפרי, לרבות תושבי עמק יזרעאל. אבקשך לפעול מול ראש החוג למדע המדינה לבירור העניין ולמניעת אמירות מסיתות מצידו כלפי כל חלקי האוכלוסייה, ובתוך כך אנשי הקיבוצים, המושבים וההתיישבות העובדת בכל רחבי הארץ. אז מה אמר זובידה? שלום לחבר הכנסת איתן ברושי. שלום לך ולצופים. חבר הכנסת ברושי, אז אחרי שקוראים את המכתב שלך, אפשר להגיע למסקנה אחרת זולת מקרטיזם, צד מחשפות, לקרוא לסדר אדם, במקרה הזה איש אקדמיה בכיר, בגלל הדעות שלו, בגלל המחשבות שלו? לא, אני חושב שיש לנו חופש הדעה, וגם ציינתי את זה, וגם הזכות לבקר, אבל אין חופש מאחריות, ואין חופש להסיט ולפגוע בציבורים שלמים, זה לא היה מתאפשר מול אף ציבור אחר, ולכן התאפקתי הרבה זמן, לא רק אני, ציבור גדול מאוד, כן. שמרצה בכיר במכללת עמק יזרעאל, מכללה אותה אנחנו הקמנו, ברחבי עמק יזרעאל שהוא מאזורי ההתיישבות הראשונים והמרכזיים גם היום, נדמה לי שיש גבול להסתה ולשקרים, וזה לא שאלה של מרצה או אקדמאי, אלא התנהגות אנושית, שכדאי לכבד אחד את השני. חבר הכנסת ברושי, אבל כאשר קוראים את המכתב שלך, אין בו ולו דוגמה אחת למה שאתה מגדיר כהסתה או אמירה של ביקורת, הרי אתה לא מביא שם שום דוגמה במכתב הזה. לא, נדמה לי, אני לא חושב שכתבתי מאמר ולא סמינר. לא, אבל דוגמאות. כל מי ששמע את השם ועקב אחרי התבטאויות יודע ויצא לי לשמוע ולראות, ואינני רוצה לחזור על אמירות מיותרות, פוגעניות, שהשתמשו נגד ציבור שלם, ואני פשוט קראתי לנשיא המכללה וליושבת ראש הוועד המנהל, שיבדקו את העניין, לא הדחה ולא סתימת פיות ולא מניעת ביקורת, אלא התנהגות נכונה ונאותה בוודאי של מוסד אקדמי. אבל לבדוק מה, חבר הכנסת ברושי, לבדוק מה, כאשר אתה מביע ביקורת נגד אדם או מעלה איזושהי טענה נגדו, צריך לומר במה אתה מאשים אותו. זה נורא בסיסי, להביא את העובדות. אני חושב שהם יודעים על מה אני מדבר, ואם יהיה צורך, גם נרחיב את הדיבור. נדמה לי שצריך להסתפק במכתב מנומס, כן. ומכתב קצר, שכל מי שמכיר את האיש ומי שמכיר את ההתבטאויות ואת ההשתלחויות, יודע שאני נקטתי בלשון זהירה ולא פוגעת, ואני קורא גם לכם להבין שאין כוונה פה שאני אחזור, כן. על אמירות שמוטב שלא היו נאמרו, או התבטאויות שמוטב שלא היו יוצאות אל האוויר העולם. אז בוא, אז אני אומר כמי שמכיר את האיש, אנחנו מדברים על דוקטור רני זובידה, ראש החוג למדעי המדינה, האיש שיש לו תפיסת עולם מאוד מנומקת, אפשר כמובן לחלוק עליו בנושא חלוקת העושר, בעניין הקרקעות, בנושא המזרחים בישראל, הביקורת שיש לו בעניין הפריפריה מול ההתיישבות העובדת, מה לא בסדר בביקורת הזאת שלו? אני באמת מנסה להבין ממך. אין ויכוח על דעות, יש ויכוח על סגנון, יש ויכוח על הסתה, כן. יש ויכוח על דברים שאינם נכונים ואינם בדוקים, ויש ביקורת על התנהלות לא נכונה, וקריאה גם לכם בתקשורת, כן. ודאי לא פעם ראשונה, להשתמש באמצעים האלה בזהירות ומתוך אחריות ולא מתוך הפקרות. אבל אם אתה חושב שאני זובד המסית או הסתה, אנחנו יודעים זאת עבירה פלילית, צריך להתלונן במשטרה. כאן אתה מבקש לפעול נגד אדם, לפעול נגד איש, באופן כזה שיסתום את פיו, זה מה שאתה מבקש כאן בעצם. זה התבטאות שלך ולא שלי, וגם זה לא כתוב במכתב. ואם אתה רוצה, תשים את המכתב מול המצלמה, כן. אם אני מניח שקיבלת אותו, לא מאיתנו, ותראה את המכתב לצופים, ונראה אם יהיה צופה אחד שיחשוב כמוך, שהמכתב הוא בוטה ומיותר. זה מכתב מנומס ועדין, והוא קורא גם לנשיא המכללה וגם ליושב ראש הוועד המנהל לקרוא ולברר את, כן. הסוגיה הזאת. בוודאי שהיא נאמרת מתוך מכללה, טוב. שהוקמה בעמק יזרעאל, הייתי שותף להקמתה,
הייתי ראש המועצה האזורית בעמק ישראל, אבל כלל ההתיישבות לא יכולה לסבול למה, יותר. למה זה רלוונטי אגב? למה זה רלוונטי? למה איש לא יכול להשמיע ביקורת על, על מחיקה פעם, של 22 מיליארד שקלים נניח להתיישבות, או שימוש לא, בקרקעות לא, שלא לצרכים חקלאים? לא מתווכח איתך. למה זה לא לגיטימי? אני באמת מנסה להבין לך למה הביקורת הזאת, אתה לא מסביר. אני לא חושב, לא אמרתי לא לגיטימי, אמרתי הסתה כן. ושקרים. ופגיעה בציבור גדול ואוכלוסייה שלמה לא מקובלות בשום מקום, okay. ולכן אני מחיתי. אפשר, תעשה אצלך דיון, תזמין אותי או אחרים נעשה. לדיון ונעלה את הסוגיות. Okay. מה שאני אומר לך שמהמכתב לא ישתמע שום דבר מה שאמרת, ואם תחזור על זה עוד פעם זה לא יהפוך את זה לנכון. Okay. טוב, נסתפק בדברים להפריד. האלה. חבר הכנסת איתן ברושי, אני מודה לך מאוד על הדברים. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. טוב, אני זובידה, עדיף שלא להשתתף בשיחה הזו. רק נאמר שסטודנטים מעמק ישראל אומרים, הנאורות לא נמצאת בצד של חבר הכנסת ברושי, סטודנטים שמזוהים עם מפלגת העבודה, ממכללת, מהמכללה האקדמית עמק ישראל.